היי חבר'ה, הגעתם לכאן כי אתם מעוניינים לתרגם את ממשק המשתמש של האתר שלכם לשפה העברית. ראשית, נציין שהיא בגישה ל-Settings General. יכולים לראות, תראה למטה, אין אופציה של שינוי שפה. ניגש אל הכתובת downloads.wordpress.org/translation/core/4.0/heil.zip ונשמור את הקובץ על גבי שולחן העבודה שלנו. בשולחן העבודה ניצור תיקייה חדשה בשם Languages. אליה נחלץ את הקבצים מהקובץ שהורדנו. ניגש לממשק הניהול של שרת האחסון שלנו. הפעם אל File Manager. ונראה שיש תיקייה שנוצרה עבור האתר שלנו. באמצעות דאבל קליק ניכנס לתוך התיקייה הזו, בתוכה דאבל קליק על W Content. כאן באמצעות הלחצן Create ניצור תיקייה בשם Languages. התיקייה הזו עתידה להכיל את כל הקבצים שמכילה התיקייה Languages בשולחן העבודה. באמצעות הלחצן Upload ו-Click to Select Files ננווט לתוך התיקייה Languages, נבחר את כל הקבצים בתיקייה הזו, נלחץ על Open ועל Upload. שים לב שכל הקבצים עולים בצורה סימולטנית אל השרת. רואים הודעת אישור The selected files have been successfully uploaded. אנחנו יכולים לסגור את העמוד הזה ולהגיע שוב אל הדשבורד שלנו, לאתר וורדפרס שלנו, והפעם כשניגש ל-Settings General בגלילה מטה אנחנו יכולים לראות שהתווספה לנו רובריקה חדשה של Site Language, בה אנחנו יכולים לבחור את השפה העברית. נלחץ על Save Changes, ומרגע זה האתר שלנו הוא בתצורה של ימין לשמאל מתורגם לשפה העברית. עד המדריך הבא, להתראות.